להתקשר ל-1-800-550-300, לא לשלוח את הילדים רחוק מהבית, לא להוציא אותם החוצה. אני בגיל 9 עזבתי את הבית, היה לי בית ברוך השם של הורים חמים שיחיו עד 120, שהשם ייתן להם בריאות ואושר, הורים מבוססים. אני עזבתי את הבית בגיל 9 עם אחי הרב יהודה שהוא היה בגיל 11, לא בגלל שהרע לנו בבית, בגלל שלא היה חינוך בשכונה, בגלל שלצערנו הרב זה היה שכונה של עולים עם פשע, בלי חינוך. ואימא שלי ואבא שלי שיהיו בריאים, מרוב דאגה הוציאו אותנו מהבית ונסענו רחוק פעם בחודש, היינו מגיעים הביתה, עשינו כביסה לבד, הכל לבד. ממש אני לא מבין, היום אני לא מעלה על דעתי שילד בגיל 15 יחיה את החיים הללו, אבל עשינו את זה. היום אתם לא צריכים את זה, אתם לא צריכים להתנתק מילדיכם. בכל שכונה, בכל עיר, בכל כפר על ידכם יש לכם בתי ספר, תורניים, גני ילדים, מעונות יום, פנימיות, על רמה גבוהה, עם חינוך כללי, עם פיקוח של משרד החינוך, עם מורים ומורות מקצועיים יוצאים מן הכלל, עם יועצים חינוכיים, עם הכל, אבל עם תוספת שאף אחד אחר לא נותן לכם, עם תורה, עם יראת שמיים, עם חינוך יהודי בדרכי נועם, באהבה, בשמחה, עם חינוך למידות, עם חינוך לדרך ארץ, עם בניית אישיות של הילד והילדה, לבנות אותם כבני אדם, כיהודים, גאים במורשתם.